את כל המיקרופונים האלה, אז קוראים לי ארנון, ואני באמת, כמו שכתוב פה, אני מרכז את התוכנית של מה שנקרא ביולוגיה, בדגש אקולוגיה ואבולוציה. התוכנית הזו בעצם מבוססת על התואר המורחב בביולוגיה, עם הדגשים באקולוגיה ואבולוציה. בעצם, פעם שאני הייתי סטודנט, או שרוב הסטודנטים שלי באו לפה, לא היה... סליחה. לא היה תוכנית מוגדרת, לא היה מסלולים פה כל כך הרבה, אבל חלק מהאנשים שאהבו אקולוגיה או אבולוציה, או בעלי חיים, או טבע, או צמחים, ידעו שבעצם באוניברסיטת תל אביב יש את אחד המרכזים הגדולים, בעצם המרכז הגדול ביותר בארץ, מבחינת של מחקר של באורגניזם השלם, באקולוגיה, באבולוציה. יש שם בערך כ-30 חוקרים עם המעבדות וקבוצות המחקר שלהם שיושבים במחלקות השונות. יש תשתיות מחקר, כמו שאתם רואים בתמונה פה, זה את הגן הזואולוגי. אם אני לוקחים את המצלמה שמאלה, הייתם רואים את הגנים הבוטניים, והייתם רואים גם בניין חדש, אולי אתם תראו אותו, מי שיוצא מול בית התפוצות, שבעצם מקימים פה את ה-Natural History Museum, שנקרא מוזיאון האוספים, ומרכז למחקר מגוון ביולוגי שיקומו פה. כך שאוניברסיטת תל אביב, ובעיקר הפקולטה פה, שמהווה חלק גדול מזה, הופכת להיות למחקר, מרכז מחקר די גדול של אקולוגיה ואבולוציה. המסלול החדש, כמו שאמרתי, שהוא מבוסס על המסלול המורחב, הוא אמור להיות להציע איזשהו משהו קצת יותר מתמחה למי שמתעניין בנושא, ואז אנשים שואלים, רגע, האם זה רלוונטי למי שילך למסלול המחקרי? כמו שגיל סגל אמר, מי שמצוין והולך למסלול המחקרי, שילך למסלול המחקרי בראש ובראשונה, כי משם הוא יכול ללמוד כל תחום שהוא רוצה. זאת אומרת, אם יש פה אנשים מאוד מצטיינים שרוצים למסלול המחקרי וגם רוצים אקולוגיה ואבולוציה, אין עם זה שום בעיה, הם ילכו למסלול המחקרי, יקבלו את המלגת הסתיינות, שזה מה שנקרא הכי נבחר שאפשר, וילמדו איזה נושאים שהם רוצים. יש אצלנו אנשים במחלקה, או אנשים שעוסקים בתחום, שהם בוגרי המסלול המצטיינים, וזה לא יפריע להם ללמוד את התחומים האלה, כך שעם זה אין קונפליקט. מה שמיוחד במסלול הזה, בכל אופן, מי שלא הגיע למסלול המחקרי, למצטיינים, המסלול הזה מנסה בכל אופן לתת לכם קצת קבוצה מצומצמת יותר לאנשים שרוצים אוריינטציה מחקרית. אנחנו מגבילים את זה ל-20 תלמידים. בעבר סף הקבלה היה 640, סף קבלה גבוה. אנחנו השנה, לקראת השנה הבאה, אנחנו קצת מגבישים את זה, כי ראינו שבעצם הביקוש היה רב, וחלק מהאנשים דווקא שבאים עם רקע בנושאים כמו אבולוציה, אקולוגיה, זה אנשים שבאו מאיזשהו רקע אישי שמתעסקו בבעלי חיים, או בטיולים, או בכל מיני דברים, וחלקם לא תמיד עובדים בסף, אבל חלקם מאוד מתאימים, כך שעדיין אנחנו עושים סלקציה, והיא תהיה, הסף היום נדמה לי ירד ל-610, עדיין מדובר על מסלול שדורש את הדרישות יותר גבוהות, אבל הדגש הוא שזו קבוצה קטנה יותר, וזה שזו קבוצה קטנה יותר, זה מאפשר גם דגש מחקרי וגם ליווי אישי. העסק הזה מתבטא בכמה דברים במהלך המסלול. דבר ראשון, כבר בשנה הראשונה, שנת הלימודים הראשונה, יש קורס שנקרא חשיפה למחקר, שמצוות את הסטודנטים לאיזשהו חונך ומעבדה שבה הם עוברים איזושהי התנסות, מכירים אותה. זה עוד לא פרויקט גדול כמו שעושים בשנה שנייה ושלישית, אבל זה מאפשר להם קצת לחוות את המדע, ליצור קשר עם חוקרים צעירים, ולהתחיל לא רק לשבת בכיתה ולקחת קורסים. דבר נוסף, בהמשך המסלול יש להם קצת כמה קורסים וסמינר מיוחדים לתלמידי המסלול, במיוחד סמינר שלהם כקבוצה, שבעצם של שנה ב' וג' ביחד, שמחבר אותם יחד עם רועי הולצמן, שזה עוד אדם שילווה את המסלול הזה, עוד איש סגל אצלנו, שמאפשר להם לקרוא מאמרים ביחד, לדון בהם, לנתח תוצאות של ניסויים, וזה נותן איזה מין קבוצת גיבוש כזו, שגם מאפשר להם ללמוד ביחד את הנושאים שהם מתעניינים בהם. התלמידים במסלול הזה, מצפים הם לקחת פרויקט מחקר לפחות אחד, אם לא יותר, ולהציג את הסמינר שלהם בפני הפורום עצמו של המסלול עצמו. הקלות וחובות, זה מסלול שיש בו קצת יותר חובות. במקביל, מי שיסתכל טוב בידיון, יש שם גם כמה דברים, קצת בונוסים, כדי שבכל אופן לעשות קצת יותר קל. אבל בסופו של דבר, מי שמבקש חיים קלים, אז שלא יבחר את זה. זאת אומרת, זה קצת אמור להיות בתור מסלול מחקרי יותר, זה אמור להיות קצת יותר קשה מהמסלול המורחב הרגיל. לא הרבה יותר קשה, למי שעושה את מה שהוא אוהב, אז זה בעצם הופך להיות יותר קל. קצת למה, על הנושא עצמו, למה זה חשוב, אני מצד אחד לא התחלתי בזה, כי רוב האנשים בדרך כלל שבאים כבר ללמוד במסלול אקולוגיה ואבולוציה, הם אנשים שכבר באופן אישי, או שהם חובבים את הנושא, או שמתעניינים בנושא, ואיזשהו קהל נישה שבדרך כלל כבר, אחד זה בגלל שהוא היה חובב צלילה, אחד שהוא התעסק בציפורים, אחד שהוא טייל בעולם, כל אחד יש לו כבר בראש איזושהי הבנה או ידיעה למה הוא אוהב את זה. יש המון המון בעיות שדנים בהן בתקשורת, והמודעות אליהן גוברת, שיודעים שבעצם הנושא של חקר אקולוגיה ואבולוציה הוא חשוב. אם זה נושא של משבר מגוון מינים, הכחדות גדולות קיימות בעולם, אם זה כל הנושא של התחממות גלובלית בכדור הארץ ואיך שהיא משנה את המערכות האקולוגיות וגורמת לבעיות שונות, אם זה בעיות של מינים פולשים שעוברים ממקום למקום בכדור הארץ ומשנים את המערכת האקולוגית, אם זה בעיות של זיהומים שגם כן גורמים בעיות.
במילה פשוטה אחת, אנחנו היום מסתכלים על כדור הארץ, אנחנו יודעים שזו מערכת מאוד מאוד מורכבת, ואחד הבעיות בזה שכולנו יודעים שלפעמים אתה מגדל מערכת מורכבת. אני תמיד מספר שבתור ילד הייתי מגדל דגים באקווריום, אבל תמיד בסוף המים היו מתלכלכים. מה אתה עושה? אתה שופך ומתחיל הכל מחדש. הבעיה עם כדור הארץ שיש לנו כדור אחד כזה, ואנחנו לא יכולים להחליף את המים או להחליף את האוויר, ואנחנו צריכים לתקן את הכל מבפנים. ואנחנו די היום יודעים שכל המערכת הזו, שהיא לא נורא גדולה כמו שאנחנו חושבים, היא הולכת ומתקלקלת מהרבה בחינות, והידע שלנו איך לתקן אותה הוא עדיין מאוד מאוד מוגבל. ולכן העניין בסך הכל מכלול הגורמים של אקולוגיה ואבולוציה הוא היום הולך וגדל. מי שלא מכירים שואלים למה בעצם אבולוציה או למה אקולוגיה, למה מסלול חייב להיות אקולוגיה ואבולוציה ביחד, אז בעצם תהליכים אקולוגיים ואבולוציוניים הם תמיד משולבים אחד בשני. זאת אומרת, אקולוגיה זה איך שאוכלוסיות משתנות או מה שקורה באוכלוסיות, ואבולוציה זה איך שכיחות גנים משתנה באוכלוסיות ואיך התכונות של אותם מינים באוכלוסיות משתנים, ולכן בעצם אי אפשר לחקור אותם ללא קשר. בעצם תהליכים אבולוציוניים הם בעצם גם המפתח להבנת העולם הביולוגי. אז אתה לא יכול להיות אקולוג טוב בלי שאתה מבין באבולוציה, אתה לא יכול להתעסק באבולוציה בלי שיש לך קצת הבנה באקולוגיה. אפילו אם אתה שם קבוצה שיש לנו אוכלוסיית חיידקים בצלחת פטרי, אז יש לה גם אקולוגיה וגם אבולוציה שזה מהווה לכל האורגניזמים. ולכן בעצם חלק מהאנשים במסלול הזה, תחומי העניין שלהם הם יכולים להיות מגוונים. זאת אומרת, החל מזה שיש למשל סטודנטית אחת השנה שעושה את החשיפה למחקר שלה אצל יואל רק בבית ספר לרפואה שמתעסק באבולוציה של האדם, ואדם אחר שהלך דווקא למעבדה של אהוד גזית שהיא בביוטכנולוגיה ועסק בקרקעות מזון, בקרקע מזון של חיידקים. זאת אומרת, התחומים יכולים להיות די רחבים כל עוד שהסטודנט מתעניין באיזשהם אלמנטים של אקולוגיה ואבולוציה, מה שנקרא הדברים שקשורים לרמות הארגון הגבוהות של אורגניזמים. הגישות והכלים היום לתחומי המחקר האלה הן מאוד מגוונות. זאת אומרת, אם פעם רק היינו יוצאים לשדה בכלים מאוד פשוטים, היום זה, המחקרים הם גם בשדה, גם במעבדה. הטכנולוגיה היום למעקב אחרי בעלי חיים, זה אחרי מלשים למשל על הטלפים, אם אפשר לשים GPS'ים קטנים או מכשירים קטנים שיכולים לדווח מה הטלף עושה בכל רגע שהוא באוויר בכל שעות הלילה, ולראות איך הוא מוצא את דרכו וכדומה. יש גישות מתקדמות היום איך אתה עושה ניסויים. הרבה שילוב של שיטות מולקולריות או סטטיסטיות, זאת אומרת חלק מהאנשים שעובדים במעבדה גם בעלי חיים צריכים להיכנס למעבדה או לקחת דוגמות DNA כדי לבדוק היחסים ומעבר גנים בין אוכלוסיות, כך שאין מה לעשות, גם מי שאוהב ורק לעשות את השדה צריך לדעת גם ביולוגיה מולקולרית, צריך לדעת את הבסיס בביולוגיה. יש שימוש במודלים מתמטיים, בסימולציות מחשב, שוב כל אחד איך הוא מתמחה בכיוון שלו. רק כמה דוגמאות אולי בזמן ש נותר לי למחקרים שונים באוניברסיטת תל אביב, יש הרבה דוגמאות, אבל רק כדי לתת לכם קצת מושג. למשל, אחת הבעיות שקיימות היום בעולם זה מינים פולשים. מי ששמע על נמלת האש הקטנה, ויש גם נמלת האש הגדולה, ונמלת האש הקטנה הגיעה אפילו לארץ, זה מין שבעצם מתפשט מדרום אמריקה, והתחבא והגיע למקומות רבים ועושה נזקים במיליונים, בעצם עשרות, מאות מיליונים של דולרים. אצלנו בארץ התחילה קצת להתפשט, והבעיה בבעיה כזו, למשל, אם אתה לא מכיר את החיים שלה ואת אורחות החיים שלה, אתה לא יודע איך להתחיל להתמודד מול הבעיה עצמה, אז צריך לעשות בכלל מחקר שמבודק מה שקורה. תחום אחר, למשל, חוקרים במחלקה מדעי הצמח, שמתעסקים בנושא של התחדשות יער אחרי שריפה. כולנו יודעים כמה שריפות בארץ זה בעיה, בכלל שריפות גדולות, למשל, האחרונה בכרמל. בעיה מאוד מורכבת זה מה אתה עושה אחרי שריפה, איך נכון לממשק יערות, למנוע שריפות בעתיד, איך אתה מחבר את כל הדברים האלה. הדברים האלה דורשים איזשהו מחקר, איזשהו ניטור בקנה מידה גדול. אז זו עוד דוגמה לבעיה יישומית באקולוגיה. חלק גדול מהעיסוק באקולוגיה הוא אקולוגיה ימית, שוניות אלמוגים, אוכלוסיות דגים בעולם. הים הוא אחד, שני שליש מכדור הארץ בעצם זה ים. היום מדהים למשל דברים שגילו פה חוקרים באוניברסיטת תל אביב, זה הקשר בין התחממות לבין בעיה של הלבנה של אלמוגים. העובדה שהאלמוגים מאבדים את האצות השיתופיות שחיות בתוכם, וכתוצאה מכך יש תמותה גדולה מאוד בשוניות אלמוגים. אז דבר שחקרו פה ויש לו גם השלכות וחוקרים אותו בהרבה מקומות בעולם. נושא נוסף זה משאבים מהטבע. זאת אומרת, חלק מהחשיבות העצומה של מגוון ביולוגי זה שיש לך המון המון דברים שהטבע כבר המציא בשבילנו, ואנחנו לא צריכים להמציא מחדש, או הסיכוי שלנו להמציא את כל מה שהומצא על ידי האבולוציה במשך הטבע הוא קטן. ובעצם הרבה יותר חכם לפעמים זה להכיר את המגוון הביולוגי ולנסות לחפש מה אנחנו יכולים למצוא. למשל, זו דוגמה למחקרים שלוקחים ספוגים מהים, כן, ומוצאים עליהם בקטריות שגדלות בהם. הבקטריות האלה כבר פיתחו במהלך האבולוציה חומר מסוים שעובד נגד פטריות, ואנחנו כבני אדם יכולים אולי לנצל את החומר הזה בתור חומר אנטי-פטרייתי לתעשייה, לתרופות או לכל דבר דומה. זאת אומרת, חלק גדול מהעסק זה להכיר את המגוון הביולוגי ולרתום אותו לצרכינו. בעיות של שמירת טבע יש מגוונות ויש גם כל מיני דרכים לפתור אותן.
אחד הפרויקטים שעובדים פה למשל, קבוצות מחקר מסוימות, זה על נושא של יצירה של ריפים מלאכותיים, זאת אומרת לעזור לאלמוגים בים או לשוניות מסוימות להתחדש על ידי שאתה מכניס גופים מלאכותיים למים, ואתה יוצר סביבה בעצם טבעית על ידי שאתה עוזר לחדש אותה על ידי הכנסת כל מיני סטרוקטורות למים, ואתה מנסה לשפר את המצב ככה. חלק גדול מהמחקרים שנעשים פה גם קשורים להתנהגות ואקולוגיה ואבולוציה. בעלי חיים למשל מתנהגים, גם צמחים אפילו מתנהגים, מקבלים החלטות מתי לפרוח או מה לעשות. זה למשל מחקר שמתעסק בסנוניות ובקשר בין העדפות המיניות של סנוניות בארץ או באירופה או באמריקה להתמיינות אוכלוסיות. זאת אומרת, החלק, זאת אומרת, בעצם הרבה ממה שמתרחש מבחינת התנהגות או בחירת בן זוג קובע איך גנים יזרמו בין אוכלוסיות וקובע האם אוכלוסיות יתפסלו למינים חדשים. אז מי שמדבר על מגוון ביולוגי, בעצם הדברים קשורים. מגוון ביולוגי הוא תוצר לפעמים של אבולוציה שעובדת על ההתנהגות של הפרטים באוכלוסייה, שיכולה לשנות את הדברים. דברים יישומיים, למשל, אם נחזור שוב בנושא ציפורים, חלקכם בטח מכירים, שמעתם יוסי לשם, נדידת ציפורים. אחד הדברים שהתחיל פה באוניברסיטה, זה מחקר יותר מסודר, לא רק להכיר את אוכלות הנדידה של ציפורים, כי בארץ יש כמות אדירה של ציפורים שנודדות גם באביב וגם בסתיו, אלא מניעה של בעיה של התנגשות של ציפורים במטוסים. זו תמונה מפורסמת מהתנגשות שהייתה לפני כמה שנים אל יד ניו יורק, מטוס שנחת תחתית אונס על נהר ההדסון כי נתקל באביבים. בארץ כבר בעצם לפני כמה שנים חיל האוויר התחיל בשיתוף פעולה עם חוקרים פה, בהתחלה זה מיוסי לשם ועוד צוותים שלו, לנסות להכיר את אורחות הנדידה בכוונה לתאם בין נתיבי הטיסה ושעות האימונים לנתיבי הציפורים. הדבר הזה גרם שמרגע שהחליט שיתוף הפעולה הזה, שכיחות התאונות בחיל האוויר, זה גרף שמראים אותו תמיד בכנסים בעולם, איך על ידי הבנה של אורחותיהם של בעלי חיים אתה יכול למנוע תאונות, והדבר הזה הוריד את העסק מאוד. היום למשל יש ענף שלם בחיל האוויר שמפקח על כל הנושא של נדידת ציפורים כדי להימנע מתאונות. מי שאחראי עליו בחיל האוויר זה טייס שבא, למד פה תואר ראשון, תואר שני וחזר לחיל האוויר בתור מפקד של העסק הזה. אז יש מגוון שלם של נושאים שמפגיש אותנו עם אקולוגיה ואבולוציה. זהו, אם תרצו שאלות פרטים נוספים, אני אהיה פה זמין בסוף ההרצאות. דבר שני, אנשים שיש להם חלון הזדמנויות, נדע זה אולי מעט, אבל לפעמים אנשים באים בדיוק עכשיו ויש להם הזמן עד הלימודים, יש לא מעט מעבדות בגן הזואולוגי או בתחום הזה, שלפעמים מחפשות לזה מישהו שדווקא בתור עוזר מחקר, במקרה שמישהו מתעניין בעסק הזה גם כן מוזמן לבוא אליי. וזהו, ובהצלחה ותודה רבה.